שמי מור, מעמותת רופאים לזכויות אדם. אתחיל בסיפור. מה בר הבך, תושבת רצועת עזה, בת 31, אישה נשואה ואימא לשישה ילדים. הקטן בהם בן 3. לפני כשנתיים הובחן אצלה סרטן בבלוטת התריס, והיא עברה בבית חולים בעזה ניתוח לכריתת הבלוטה. השלב הבא לאחר הניתוח הוא טיפול ביוד רדיו-אקטיבי, טיפול אשר אינו קיים ברצועת עזה. ולכן היא הופנתה על ידי רופאיה לקבל את הטיפול בבית החולים איכילוב. פעמיים הצליחה להגיע לטיפול בתחילת 2017. מאז ולמשך שנה, כל בקשה שלה להיתר יציאה מרצועת עזה נהנתה בתשובה כי בקשתה תחת בדיקה. לרופאיה בעזה לא נותר אלא להקל עליה במתן תרופות משלימות וויטמינים, כך שתצליח איכשהו לתפקד ביום-יום. רק לאחר התערבות רופאים לזכויות אדם, מה קיבלה את האישור המיוחל והגיעה לטיפול בבית החולים איכילוב. הסיפור של מה לא יוצא דופן. הבקשות שמגיעות אלינו הן קורעות לב, בקשות של אמהות שלא יכולות ללוות את ילדיהם לטיפול, של חולים שחייהם בסכנה, של נערים שללא טיפול מהיר מחוץ לרצועה יאבדו רגל או יד. מה הצליחה להגיע לטיפול לא רק בזכות רופאים לזכויות אדם. המון גורמים אחרים פעלו למענה ולמען אנשים חולות סרטן אחרות. ארגוני נשים, ארגוני חולים, חברות כנסת, תיכוניסטים, אונקולוגים ובכלל רופאות ורופאים הביעו כל צעקה כדי שאנשים הללו יקבלו טיפול רפואי. זה בעצם סיפור אופטימי מאוד, שמראה על הירתמות של גופים בישראל, שמבינים שאת הזכות לבריאות אי אפשר להתנות, שפעלו, לחצו והתעקשו כדי שחולים יגיעו לטיפול רפואי. ישראל שאנחנו כמהים אליה, שערכים של צדק ושוויון לא זרים לה, היא גם כאן. היא גם של אלו שלא שתקו מול העוולות שמתרחשות. אנחנו נמשיך לא לשתוק, נמשיך להיאבק. נלחם על זכותן של נשים מעזה להגיע לטיפול רפואי, וגם על הקמת בית חולים שני בבאר שבע. נשלח לעזה משלוחי תרופות וציוד רפואי. נלחם על זכותו של להסתיר לטיפול רפואי הולם, בין אם הוא פלילי או ביטחוני, יהודי או פלסטיני. נמשיך להיאבק על שירותי בריאות נפש בעוטף עזה, על ביטוח בריאות למבקשי המקלט וחסרי המעמד, ועל צמצום הפערים בין מרכז לפריפריה. הידיעה שזה מאבק משותף לרבות ורבים מאפשרת להאמין שבסופו של דבר ננצח. אני מדליקה משואה זו למען הזכות לבריאות של כל מי שחי בישראל ובשטחים שתחת שליטתה.